בגמרא, מסכת הוריות, דף י' א', אומר שם הגמרא, מה אדם צריך לעשות? הלילה הראשון של שנה, זה ראש שנה. צריך אדם לעשות זמנים מיוחדים לקראת השנה החדשה, שהקדוש ברוך הוא יחדים שפה עלינו לטובה ולברכה. והם לקחת לאכול תמרים, רימונים, תקוע בדבש, לוביה, קרטי, סלקה, כל אלה למה שיהיה סימן טוב. תמרים, אומרים עליהם, זה רבנוהי גאות, כתב, על תמרים מברכים, שיתבמו אויבינו ושונאינו וכל בקשי רעתנו. אחרי זה רמונים, שנהיה מלאים בזכות קרמות. אחרי זה תפוע בדבש, שתחדש עלינו שאלה טובה ותוקה. ורק אם כדבש, התורה יותר מתוקה בדבש. תקים דבש ולא יספפים. כן, שתחת שאלה טובה ותוקה. ואחרי אלה, את הירקות. קודם כל, הרוביה, וכולם, וזה כולם, שירבו זכיותינו ותלבבינו. אחר כך, לוקח מדלעת. כן? אז בשאר ערבית היא קרעה. שהיא קרעה רק לדינינו, וקרעה לתלך את זכיותינו. קרתי. שיקרתו אויבינו ושנאינו וכל בקשה רעתנו. סלקה, שיסדקו אויבינו ושנאינו וכל בקשה רעתנו. קרתי, מכוון על השנים של וטה, כמו טורקיה, כמו איראן, כמו פלסטינים, שונאי ישראל, קודם כל, נחלה אותם. אבל יש מלאכים שלהם, למעלה, וכבוד השם, עטיפה, מערום ומערום. מלאכים שלהם, השרים שלהם, אז זה אומר שיסדקו, יסדקו. בכל מקשה רעתנו. ובסוף, לוקחים ראש של כבס, שנהיה לראש ולא לזנב, וזה זכר לאלו של יצחק אבינו, ולא של אבינו עליו בשלום. זה אלה סמנים, הגמרא אומרת אותם. לא אנחנו אומרים אותם. לא איזה חכם אחרון, כל דבריהם ככה לאש. לכן כל אדם משתדל להגיד אותם, בקרוב ומרחוק. ויהיה יחד בעיני בצוק, וכולם יגידו הדברים האלה. קדוש ברוך הוא ישתבח שמו, יקבל צפת עמו ישראל ורחמים. היה תלמיד של רבי עובדיה בן סומך, בעל דברי צדק. היה שמו רבי משה בן עזרא. אבא שלו היה עזרא. הוא היה רבי משה, חכם, צדיק תמים. אחד מהדברים שלו, כשהיה מקבל משכורת, רבי עובדיה סומך, היה מחלק משכורת לכל האברכים. היה מקבל משכורת, העניים יודעים אותו שבעל עין יפה, היו רצים אליו ביום המשכורת. מחלק להם. בא הביתה, שני של רבי עלו שמענו. אין, אין כסף. למה? היו עניים, נראות יעזוב אותם. הלכה וקבלה עליו, יצא רבי עבדה לסומך. זה מה עושה לנו. לא חסר בנים שלו, על הקטנים שלו, יותר זה מחלק לעניים. כשאתה נוראה, כזבר, אסור לתת לך משכורת, לתת לו משכורת. תן זה ישר יש לו. כן, זה אחד מהדברים שלו. צדיק תמיד. והנה, אבא שלו, עזרא, היה לו חנות, היה לו מונופול, למכור טבק הרחה. זעות, קוראים את זה. כן, היה לו חנות מיוחד של הטבק הזה. כולם היו באים קונים ממנו. והוא שכר את זה מהממשלה, שם להם איזה מכס,
נתנו לו את המונופול. והנה, יום אחד, בא רשע אחד, גוי חוליכוס, הלך ופיתה את הפקידים שמה, נתנו לו את המונופול, שגם הוא יוכל לעזור. זה למחות רבק. אותה חנות מול החנות של עזרא. והרבה קונים, קנייתים, הולכים אליו. ובאלה, הפרסה שלו התמעטה. כמה ימים, עושה לו שנה, פוגש לי משה, הלך לבקר את אבא שלו, בעזרא. נראה אותו עצוב, פניו זועפים. מה איש אבא, למה ככה? אבל אדוני, אני כל הזמן אלי פרנסה ברווח. בא הרשע הזה קוריקוס ופתח חנות וקח את כל הקליינטים שלי, ואני עומד בכל היום עד שבא לי אחד או שניים, כל היום אני מגלה זימורים. אין לי קהל. אבל הוא אבא, עוד יומיים ראש שנה, לראש שנה תזכיר לי את זה, לפני שלא חרקרתי, לא תשכח, טוב. לפני קרתי, חלקו לכולם, כל אחד, הוא לקח אחד. היא רצה, תגיד, כולכם, תגידו אחרי ימין. היא רצה בדפריך, השם אלוקינו, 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 שיקרס קוריקוס. כולם צחקו, אמן, צחקו. זה נגמר. אחר כך, יום צום גדליה, שאחרי ראש שנה, בא אביו לפתוח את החנות, כרגיל, כמו כל יום. הוא מתפלל, ונשא עמד, חולה חופרי ישראל, וכך פותח את החנות. והוא הרשע היה מקדים. והוא לא מתפלל, הוא מתפלל, וכך פותח. הוא הלך, והחנות שלו, והיה חנות של הרשע הזה, סגור. לא מבין, אבל אחרי שעה שעתיים, שעה עשר, באה אשתו למושך שחורים, מועטפת שחורים, כן? ובא, הייתה מפנה את החנות, שאל אותה, מי קולי קוס? איפה הוא? אמרה לו, הוא מת, מת, אמצע מת, נלעיד. ליל החג שלכם הוא מת. איך תפגש אותו עשר לכם? על המקום המתו אותו. אנחנו נעשה גם כן תפילה עשרים של ישראל. כל אלה שישראלים אותנו, בקשר עתנו, ראש ממשלת טורקיה, ראש ממשלת איראן, וחברים, הקדוש ברוך הוא יודע. יש גם כאלה מורים עצמם אוהבים, אבל הם שונאים. הקדוש ברוך הוא יודע מהם. לכן הקדוש מתפלל הקדוש ברוך הוא. יקרצו אויבינו ושונאינו בכל מבקשי רעתנו. בליל ראש השנה, גם בליל השנייה אומרים שיחיינו. כמו לא רק בליל הראשון, בליל שני אומרים שיחיינו. אם יש פרי חדש, יותר טוב שיהיה מונח על השולחן. אם אין פרי חדש, לא מעכב. אז גם כן, הקדוש, שני שני, אומרים שעניינו. ועניין...